שבת שלום, ברדה שילה. שבת שלום. זה בסדר ללחוץ כך יד? זו בהחלט הלחיצה הנכונה. זה יותר מדי זמן? זה קצת יותר מדי זמן, כן. זאת אומרת, יש אנשים ש... ללחוץ ככה בעצם יש כאלה? זה הרבה פחות טוב. בצורה סמרטוטית? הרבה פחות טוב. לחיצת... את כל היד צריך לתת כשלוחצים יד? אני לא. בן אדם שאני לא מכירה, אני כבר יכולה לעשות לו ככה. ממש. ורדה שילה, ורדה שילה יועצת בענייני תדמית, נימוסים ותדמית בעסקים. מדויק? בהחלט. אז כן, מן הנימוס. בעצם אני רוצה לשאול אותך, ורדה, מה קרה לארץ שלנו הנחמדה, לישראלים הישירים, שהם פתאום צריכים ייעוץ לנימוסים? בשביל מה אנחנו צריכים את זה? קרו לנו הרבה דברים בארץ. אחד הדברים שלמדנו לדעת, שהעסק, גם כשהאדם שעומד בו ומיומן בעוד במקצוע שלו, אם אין לו את השפה הנוספת של נימוס עסקי, אז משהו לא שלם בעבודה. נוסעים למקום, רואים פקידה, נהיה קצת מסטיק, קצת טלפון. בהחלט תופעה נפוצה. נו, מה? כמה שילמת? 7 שקל? אני ב9 שקל. את עומדת ומחכה, זה לא בסדר? אני, אם אני סובלנית ומחכה, ואני קצת דואגת מהקהל הסובלני שלא מגיב, ויש לקוח כזה שהוא לא מאיר לאף אחד, והוא לא מגיב, הוא עומד בסובלנות, וגם אם שני זבנים ישוחחו ביניהם, זאת אומרת, היא לא רק מדברת בטלפון, היא משוחחת עם זבנית אחרת, היא לא הסתכלה עליי כשנכנסתי. אני דואגת שאנשים כאלה יצאו ולא יחזרו יותר. יש ישראלים עוד יותר מתורבתים, אלה של קוקטיילים למשל. איך ההתנהגות המקובלת? כי אני שמתי לב שבתל אביב עכשיו מתנשקים המון, שמכירים, מרימים גם רגל למעלה באותה הזדמנות. הרמת הרגל בטח שייכת לתקופה שאנחנו גם הרמנו אצבע בקפה. כן, אבל זה לא שייך לפרוטוקול ההתנהגותי בקוקטיילים. זה של אלון, את יכולה לשתות. זה בסדר? ההתנהגות בקוקטייל זה באמת דבר שמאיים. אני לאחרונה נתתי קורס לאנשים שיוצאים לתפקיד שליחותי בחו"ל. וכשהגענו ללמד את הקטע של המפגש האנושי, המפגש האישי, שבו לוחצים את היד, ואדם מספר משהו אודותיו, מה שנקרא small talk, וגברת אחת אומרת, אני בכל מקרה, גם אם אני אצטרף אל בעלי, ואני אמורה להצטרף אליו בחודש הקרוב, אני לא אלגש לקוקטיילים, אני לא אצטרף אליו. ואז גברת אחת אומרת, החלק החווייתי שלי הוא לנסוע ולהצטרף לקוקטיילים. ואז הקבוצה שאלה, מדוע לא תצטרפי? אז היא אמרה, אני מרגישה מאוד נבוכה. אני מרגישה שהאיש שלידי פוגש אנשים ומדבר איתו בעסקים, והוא לעתים גם שוכח שאני על ידו. ולאחר מכן, מה אני אומרת? אז שלחתי יד, הצגתי את עצמי, מה אני אומרת אחרי זה? זאת אומרת, כשאנחנו לא יודעים כיצד להתנהג, ואנחנו לא יודעים מה לומר, אנחנו מרגישים לא בטוחים. אני פגשתי אישה בסופר, והיא הסתכלה בי קרוב-קרוב, ואמרה, וואה, בטלוויזיה יש כנראה מאפרת נהדרת. מה הייתי צריכה לומר לה? זה חוסר טקט משווע. היית צריכה לומר לה, בהחלט יש לי מאפרת נהדרת. נו כן, זה מה שאני יודעת. גם קלן. אנחנו צריכים להימנע. אנחנו לא יכולים לחנך את פני כל האומה. זאת אומרת, כשאדם נפגש בתפקיד ציבורי, או כזבן בחנות, או כפקיד בבנק, אנחנו לא יכולים לחנך את האנשים שבאים מולם. אמרו לי, חברים טובים שלך, שאת יורדת למכולת, בתלבושת שאני מופיעה בסיבה למסיבה. טוב. זה נכון? כך צריך להיראות מהבוקר? האמת... אולי בלי הדובדבנים. האמת היא רפאה. הם צחקו ממני כולם על האבטיח ועל הדובדבנים. בעיניי זה נהדר. שילוב הצבעים הוא מעניין. אני בדיאטה פשוט. כן. אני חושבת שאני, גם לפני שעסקתי בתחום שאני עוסקת בו היום, אני חושבת שדאגתי תמיד לטיפוח החיצוני שלי. אבל האמת היא שהתפקיד היום מאוד מחייב. זאת אומרת, אני בהחלט מודעת לכך שגם כשאני נכנסת למכולת, וגם כשאני פוגשת אנשים, וגם כשאני יושבת במסעדה ואוכלת, אז יכול להיות שמישהו צופה בצד, ואולי בודק, אולי מחכה, אולי מסתכל כדי ללמוד, אבל זה בהחלט מאוד מחייב. ורדה שילה, תודה רבה.